הגענו לכאן לכיכר דיזינגוף במסר של אהבה ואחדות ישראל, ואנחנו רואים פה את עם ישראל מכל גווניו וצבעיו ביופיו האמיתי, הפנימי והטהור, בעצם נושא תפילה למען חיילינו שנמצאים בשטח, בתוך הרצועה, נושא תפילה למען החטופים, למען חללי צבא הגנה לישראל וכל אלה שנרצחו בטבח הקשה. ואנחנו מדברים פה עם האנשים ושומעים ורואים את אהבת ישראל. מדינת ישראל של אחרי השביעי לעשירי, אחרי הטבח הגדול, עם ישראל ומדינת ישראל השתנו. מה אתה אומר על המצב הזה של עם ישראל? מה אתה אומר בכלל על כל מה שקרה? מצב מזעזע. אי אפשר להכיל את זה במילים אפילו, כאילו את כל מה שהיה ביום שבת ועדיין קורה. כואב לראות את זה, אני פשוט יושב ומסתכל כאן על התמונות. אין יותר מדי מה להגיד, מכה קשה. אני מסתובב פה עם הילד שלי אתה אפילו אולי לפעמים לא מרגיש שזה דבר לא מובן מאליו, שאני יכול לחבק אותו מתי שאני רוצה, ויש אנשים שלא, ובתור אחד שראה את הדברים האלה שזה הרג אותו, ובתור אחד שיש לו חבר שהוא נהרג שם מהצבא במלחמה הזאת על היישובים, מלחמה על החיילים שלו. שקרה עם כמה שזה כואב, לראות את האחדות. עכשיו יצאתי לאפטר ואני שם בגדול ראיתי רק סרטונים בפייסבוק והכל, וראיתי איך האנשים מתאחדים ביחד, וזה היה מאוד יפה לראות את זה. אז זה אני יכול להגיד שזה באמת חימם את הלב לכולם. יפה לראות שכולם מתלכדים נגד אוהב אחד שצריך לחסל אותו ולמחוק אותו מהקיום שלנו, לדעתי. תגיד, אתה רואה היום את כל המצב הזה, אתה חושב שהיום עם ישראל הוא מאוחד? חושב שזה מה שמיוחד בנו, שדווקא ברגעים האלה תמיד אנחנו מאוחדים, תמיד ינסו לשבור אותנו. יש חילוקי דעות, כמו שיש בין אמא לאבא חילוקי דעות, אבל בסופו של דבר שאתם אוהבים את הילד שלהם באותה צורה, זה חושב ככה וזה חושב ככה. דור, מה המסר שלך לעם ישראל? שבעיקר תהיו חזקים ואנחנו ננצח ובסוף הכל יהיה טוב ונעבור את זה כמו גדולים. אנחנו סומכים עליכם המילואימניקים גם. שנהיה חזקים ואנחנו ננצח את זה, בעזרת השם אנחנו נצליח. אתה חושב שאולי אחרי המלחמה עוד פעם נחזור למלחמות הפנימיות? שלא, כי המלחמות האלה מחזירות אותנו להיות ביחד, זה חייב להגיד. המלחמה כזאת גורמת לנו להתאחד ונראה לי שאנחנו הבנו את זה. זהו, אני רואה שאתה במילואים, איפה אתה, לאן אתה חוזר? שירתתי בגבעתי, אני כרגע מוצב בחברון. חברון, בעצם נותן עזרה לגדודים. שומעים, משמח, מראה לאנשים שם שאנחנו נמצאים והכל בסדר ואנחנו שומרים עליהם שם. אחלה, תודה, השם ישמור עליכם. אתה, יש לך סגולה להצלחה. טוב, אז אחרי השיחות פה עם תל אביבים, אני רואה כמה שלמדנו, כמה שהבנו, כולנו, כמה שאנחנו חייבים להיות מאוחדים, חייבים להיות חזקים, בשתי מטרות. א', לנצח את הרוע, את הרשע הזה בעזה, אבל מעבר לכך, להיות טובים אחד כלפי השני. האהבה, אומר רבי נחמן מברסלב, האהבה היא הפועל העיקרי בעולם, ואהבת לרעך כמוך.